תוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית ועל יסוד החלטת עשרת האומות המוחדות אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל היא מדינת ישראל. מה קורה כאן? השעה 8:15, איפה אתם נמצאים? כל הילדים בכיתות, תעלו מהר. אני באמת לא מבינה, דיברנו על זה במועצה האחרונה, אתם צריכים להגיע בזמן לכיתות, כולם מסתובבים במסדרונות, קדימה! חברים, מה קורה כאן? שעה 8:30, כל התלמידים מסתובבים במסדרונות, אני לא מבינה איפה אתם. קדימה, מתחילה הצגה. מה אני עושה פה לא יודע, מה זה פה בכלל אני שואל, מכל הצדדים אני שומע, סלח פה זה ארץ ישראל. פה זה ארץ ישראל, יא סלח, פה היה דוד המלך חי, פה אתה תחיה גם כן אינשאללה, בארץ ציון כדבר אדוני. אך יא רב יא רב, אך יא וויל יא וויל, איפה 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 ארץ ישראל. אך יא רב יא רב, אך יא וויל יא וויל, איפה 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 ארץ ישראל, ארץ ישראל. איך עזבנו שמה את הבית, את הכל שמנו במזוודה, איך דיברו אלינו שמן זית, אם תרצו אז אין זו אגדה. באנו כמו ביציאת מצרים, הילדים המזוודה אשתי, מן הבוקר עד הצהריים עברנו גם את ים הדידיתי. אך יא רב יא רב, אך יא וויל יא וויל, איפה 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 ארץ ישראל, ארץ ישראל. לקחו אותי באונייה, לקחו אותי, לקחו אותי לך, נתנו מיטה ופטיליה, צמיחה קרועה וגם שולחן. לקחו אותי חבובתי, נתנו לי בית שכולו מפח, לקחו אותי, לקחו אותי,
מתי גם אני אקח אך יא רב יא רב אך יא וויל יא וויל איפה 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 ארץ ישראל ארץ ישראל איך ראינו פעם משיח איך שמענו את כל השופר איך אמרנו אלוהים משיח לא יהיה חסר פה שום דבר במקום המשיח אני באתי ועכשיו אין מי שיעזור אין משיח רק סלח שבתי את הגב נותן כמו חמור אך יא רב יא רב אך יא וויל יא וויל איפה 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 ארץ ישראל מנהלות יקרות, אסנת וג'ני, צוות יקר ואהוב שלי, חבריי לצוות, עובדים יקרים, תלמידים והורים יקרים שלי. לפני חצי שנה יצאתי למסע על מנת שאוכל להציל את בעלי. לצערי לא תרמתי כליה. יחד עם זאת, כשאני בתהליכי החלמה, נמצאה תורמת מדהימה שהצילה את חייו של בעלי ואת משפחתנו. אני רוצה להודות לכל אחד ואחת מכם על היותכם ברגעים הקשים שעברנו. כרגע אנחנו מחלימים, וזאת הזדמנות נפלאה לברך אתכם בברכת הצלחה עם כניסתכם לעול המצוות לצד קבלת אחריות וסמכות. אני מאחלת לכולכם חופשת קיץ מענה ובטוחה. זו הזדמנות נפלאה להודות לאילנית על הובלת השכבה ביד רמה. תודה אילנית. תודה לך איריס היקרה שנכנסת לנעליים שלי והצלחת ללמד את הכיתה המדהימה שלי. ניפגש בראשון לספטמבר, אוהבת מתגעגעת. שכבת דג ליקרה, חופשה נעימה והצלחה בשנה הבאה. את הכל שמנו במזוודה, איך דיברו אלינו שמן זית. אם תרצו אז אין זו אגדה, באנו כמו ביציאת מצרים, הילדים המתגעגעים.